שלום וברכה, מסכת כתובות דף למד ת', אנחנו מתחילים בדף למד ח' עמוד ב', שורה שישית מלמטה. אמר אביי, באה לאה ומתה, ולא הספיק האב להעמיד את האונס בדין עד שמתה הנערה. הדין שהוא פטור מלשלם את הקנס לאבי הנערה, שנאמר, נקרא בפנים, ונתן האיש השוכב אימה לאבי הנערה 50 כסף, ולא תהיה לאישה תחת אשר עינה, לא יוכל שלחה כל ימיו. ומזה שכתוב בפסוק ונתן לאבי הנערה ולא לאביה, משמע שזה תלוי בקיום שלה, ולא נותנים את הקנס לאבי מתה. ואומרת הגמרא, מילתא דפשיטא ללאביי, דבר שהיה פשוט לאביי, מבעלה לרבה. הדבר הזה עצמו היה קשה לרבה. ומפרט את הגמרא, דבאי רבה, שכך שאל רבה. האם יש בגר בקבר או אין בגר בקבר? ומסביר רש"י, האם יש בגר בקבר, הכוונה, אם מתה כאשר היא הייתה נערה, עד שלא עמדה בדין, והגיע זמן בגרותה בקבר, שעד שהעמידו אותו בדין, אם היא הייתה בחיים, היא כבר הייתה עוברת את זמן הנערות. מי חשיב בגר או לא? האם זה נחשב שהיא הגיעה לבגרות או לא? שכפי שכבר למדנו, זמן הנערות זה מגיל 12 עד 12 ו-6 חודשים. אז האם כשהיא מתה אני אומר שהשעון עצר, או שאני מתייחס לזמן העמדה לדין יחסית לזמן שהיא הייתה בת 12? ומבאר רבה מה נפקמינה. האם אנחנו אומרים יש בגר בקבר ודבנה הווי? פירוש, כמו במקרה שאם היא לא הספיקה לעמוד בדין עד שהיא בגרה, אומרת הגמרא בדף מ"א שהכנס זה לעצמה ולא לאביה, אז על אותו משקל אם אנחנו אומרים שיש בגר בקבר, הרי היא נחשבת בוגרת, פוקע כוח האב, כך שאם יש לה בן, בנה יורש אותה, והוא זה שיקבל את הכנס. או דילמה, או אולי, אין בגר בקבר, לא מעניין אותי כמה זמן עבר מאז שהייתה בת 12, כי עצם זה שהיא נאנסה כאשר היא הייתה נערה, הוא דאביה אבי, הכנס שייך לאביה. הפכנו דף, מקשה הגמרא לנפקמינה שאמר רבה, ומי מאברה? האם אישה יכולה להתעבר כאשר היא קטנה או כאשר היא נערה, דהיינו עד גיל 12 ו-6 חודשים, שנאמר שהנפקמינה שיש בגר בקבר, ולמרות שהיא מתה בעודה נערה, הכנס ילך לבן שלה? והתני והרשנה רב ביבי קמי לפני דרב נחמן. שלוש נשים משמשות במוח, דהיינו שמותר להן לשמש במוח, שזה אמצעי מניעה, כדי שהם לא ייכנסו להיריון, וזה לא נחשב שהן משחיתות את הזרע. הוא מפרט את הבריתא, אלו הן קטנה ומעוברת ומניקה. קטנה יכולה להשתמש במוח כי יש חשש שמא תתעבר ותמות. מעוברת יכולה להשתמש במוח כי יש חשש שמא היא תיכנס להיריון ואז תעשה עוברה סנדל. מסביר רש"י שאם תתעבר עובר שני, אז פוחת העובר השני את צורת העובר הראשון, וזה נקרא סנדל כי הוא דומה לסנדל שזה דג שבים. גאות הבח במקום מציין על פי גרסת הרש"י שהייתה לפניו, שהעובר הראשון פוחת את צורת השני. וזה לכאורה סותר רש"י במקום אחר שעומד שוולד אחרון ממאך צורת הראשונה, ועונה על בח על פי דברי רש"י במסכת יבמות, ששם הוא כותב דוחק האחד את חברו ופוחת צורתו. ומזה הוא מסיק משמע, דלפעמים הראשון גובר ולפעמים השני גובר, לכן פעם פירש רש"י כך ופעם פירש רש"י כך ואין כאן טעות. וממשיכה הברייתא, שגם מניקה משמשת במוח שמא תגמול את בנה. מסביר רש"י, מפני שהחלב נעקר כשמתעברת ואינו טוב ליונק, והיא תצטרך להפסיק להניק אותו ולא היה להם תחליפי חלב וימות. ומפרש את הברייתא, וזו היא קטנה, מבת 11 שנה ויום אחד עד 12 שנה ויום אחד, פחות מכאן, ויתר על כן משמשת כדרכה והולכת. דברי רבי מאיר, הוא מסביר רש"י, שאם היא פחותה מבת 11 שנה, אז היא משמשת כדרכה לפי שאין חשש שהיא תתעבר. ואם היא יותר מבת 12 שנה, אז היא משמשת כדרכה, שאם תתעבר לא תמות. וחכמים אומרים, אחת זו ואחת זו, דהיינו בין קטנה בין מעוברת בין מניקה, משמשת כדרכה והולכת, ומן השמיים ירחמו, משום שנאמר, פסוק בתהילים, שומר פתאים אדוני דלותי וליושיע. ולענייננו אומר רש"י, שאין חשש שקטנה תתעבר ותלד, שהרי אמרה הברייתא, שאם הקטנה תתעבר היא תמות. ואומרת הגמרא, וכי תימא, ואולי תרצה לתרץ ולומר, דאי אברה כשהיא נערה, ואולידה כשהיא נערה? שהיא נכנסה להיריון אחרי שהיא הייתה בת 12 שנה ויום אחד, ונולד לילד בחצי שנה הזאת, כאשר היא עדיין נערה, ואז היא מתה בנערות, וזה המקרה שעליו התלבט רבה? והרי זה לא ייתכן, ובשיט הירחי מיקה ילדה? האם בהיריון של 6 חודשים היא יכולה ללדת ילד שהוא בר קיימה? והאמר שמואל, אין בין נערות לבגרות אלא 6 חודשים? וכי תימה, ואולי תרצה לתרץ ולומר, בציר הוא דליקה התפי איקה? ששמואל דיבר על פרק הזמן המינימלי, ופחות הוא דאין בימי נערות. התפי איקה, אבל יש יותר מ6 חודשים. והרי לא ניתן להסביר כך בדברי שמואל, שהרי אלא כאמר. ששמואל השתמש במילה אלא, כך שמשמעו דבריו שאין בין נערות לבגרות, אלא פרק זמן מקסימלי של 6 חודשים, וממילא מוכח מהברייתא, שלא ניתן לומר שרבא התלבט
לגבי נערה מאורסה שנולד לילד בר קיימא והיא מתה לפני תום גיל הנערות, כי אין ולד בר קיימא בהיריון של 6 חודשים, ולפני פרק הזמן הזה הרי היא קטנה, ואם היא תיכנס להיריון היא תמות ולא ייוולד ילד בר קיימא. אלא אומרת הגמרא, הכי קמי באלי, בדבר הבא יתלבט רבה. האם יש בגר בקבר ופקע אב, או דילמה אין בגר בקבר ולא פקע אב? דהיינו, אם העמדת האונס לדין מתבצעת בפרק זמן של יותר מחצי שנה אחרי שהנערה הייתה בת 12, מה שמכונה יש בגרות כאשר היא הייתה כבר מתה, אז האם אני אומר שפקעה תביעת האב וזכה האונס במה שבידו, שהרי אין בעל דינו קיים, כי הנערה שלה הוא היה צריך לשלם את הכנס כבר מתה. וחיוב הכנס לא כמו חיוב ממון שהבת המתה מורישה אותו לאביה. או דילמה, או אולי אין בגר בקבר ולא פקע אב, שהשאלה היא מתי היה האונס ולא כמה זמן עבר מאז, וממילא לא פוקע תביעת האב, ולכן האונס יצטרך לשלם לו את הכנס. הסבר אחר לשאלתו של רבא, מר בר רב אשי בעי להכי, שאל את שאלת רבא באופן הבא, האם מיתה עושה בגרות או אין עושה בגרות? דהיינו, האם נערה שמתה זה מוגדר כבגרות מחיים והאב לא זכאי לכנס, או שזה לא מוגדר כבגרות מחיים והאב כן זכאי לכנס? ומה שאמרה הגמרא, שהדבר שהיה פשוט לאביי זה מה שהתלבט בו רבא, זה לפי ההבנה של מר בר רב אשי בדברי רבא, האם מיתת הנערה מפקיעה מהאבא את זכות הכנס? וזה לא שייך לפי ההסבר הראשון בהבנת שאלתו של רבא, כי שם הסברנו שמידה ודאי לא מפקיעה את זכות האב, אלא כל השאלה שם הייתה, האם בגר בקבר מפקיע את זכות האב או לא. זאת אומרת, שאם אין בגר בקבר, אפילו שהיא מתה, עדיין האב זכאי בכנס. וההסבר הזה ודאי חולק על אביי, שהרי הוא אמר, שאם היא מתה, האב לא זכאי בכנס. ונשארת הגמרא בתקו, תשביע את הרץ קושיות ובעיות. וממשיכה הגמרא, אביי מיני, שאל רבא מאביי, מה הדין במקרה שהאונס בא עליה ונתארסה הנערה לפני שהוא עמד לדין? מהו הדין במקרה הזה? האם הכנס הולך לאביה או לעצמה? אמר לי, עונה לו אביי, מי כתיב ונתן לאבי הנערה אשר לא ארוסה? אלא כתוב ונתן לאבי הנערה. וזה לא משנה מה הסטטוס של הנערה אחרי האונס. מקשה עליו רבה ולטעמך, ולפי דרך הדתניה, מה ששנינו בברייתא, בא עליה וניסית שהכנס הולך לעצמה. ולכאורה גם שם היית צריך לדייק ולומר, מי כתיב ונתן לאבי הנערה אשר לא נשואה? ובכל זאת אמרנו בברייתא, שבמקרה שהיא נשואה, הכנס כן שייך לה ולא לאביה. עונה לו אביי, הכי אשתה? מה אתה משווה? אתם בנישואין עושים את ההשוואה הבאה. הועיל ובגרות מוציאה מרשותיו, ונישואים מוציאים מרשותיו. מסביר רש"י, שלא מצינו שזיקתה התורה בביתו כשהיא קטנה אל המכר שיכול למכור אותה, ושאר שבח כגון כנסה ומעשה ידיה כשהיא נערה. אבל מהרגע שהיא בגרה, לא מצאנו שיש לאב זכות ממונית בביתו. ואותו דבר, גם לגבי ביתו שנישאה, שכל זמן שהיא לא נישאה, אביה מפר נדריה, אבל מהשלב שהיא נישאת, אין לאב יכול להפר נדריה. אז ניתן להשוות בין בגרות לנישואין באופן הבא. מה בגרות באה עליה ובגרה הכנס לעצמה? אף נישואים אם האונס באה עליה ונישאת הכנס לעצמה. אלא הירוסים, מי כמפקה מרשות הדאב לגמרי? האם כאשר נערה מתארסת היא יוצאת מרשות האב לגמרי? האתנן, והרי שנינו במשנה במסכת נדרים, נערה המאורסה, אביה ובעלה מפירים לנדריה. ואין הנדר של המופר עד שיפרו שניהם. ולכן אומר הבעל לרבה, שניתן לדייק שלא כתוב, ונתן לאבי הנערה אשר לא ארוסה, שהרי לאבא עדיין יש זכות בביתו הנערה בין אם היא מאורסת בין אם היא לא, ולא ניתן לדייק מזה שלא כתוב ונתן לאבי הנערה אשר לא נשואה, כי נישואין בדומה לבגרות גורמים להפקעת כל זכות ממונית שיש לאב בביתו. ואומרת המשנה, המפתה נותן 3 דברים והאונס נותן 4 דברים. המפתה נותן בושת ופגם וכנס, מוסיף עליו אונס שנותן גם את הצער. מה בין אונס למפתה? האונס נותן את הצער והמפתה לא נותן את הצער. האונס נותן מיד את הכנס לאביה, אף על פי שכונסה ומתחתן עמה, והמפתה אינו נותן אלא לכשיוציא, ופשט הדברים רק שיגרש אותה. האונס שותה בעציצו, מסבירה שהיא בכלי שבחר לו לשתות בו, כלומר על כורחו ייקח אותה לאישה, כדכתיב לא יוכל לשלחה. והמפתה לעומת זאת, אם רצה להוציא, מוציא. הוא מפרט את המשנה, כיצד שותה בעציצו, אפילו היא חיגרת, אפילו היא סומה, ואפילו היא מוקת שכין. במידה והיא רוצה להתחתן איתו, הוא חייב להתחתן איתה והוא לא יוכל לגרש אותה. אבל במקרה שנמצא בדבר ערווה או שאינה ראויה לבוא בישראל, אינו רשאי לקיימה, שנאמר ולא תהיה לאישה, שמדובר דווקא על אישה הראויה לו.
אבל אם היא לא ראויה לו, דהיינו שאסור לו לקיים אותה כאשתו, הוא לא מחויב לשאת אותה. ושואלת הגמרא, צער דמי, על איזה צער צריך האונס לשלם? אמר אבו עדי שמואל שמדובר על הצער שחוותה על גבי קרקע, שלפני שהוא אנס אותה, הוא חוות אותה בכוח על הקרקע. מה תקיף למקשה על כך רב זעירה? אלא מעתה, במקרה שחוותה על גבי שיראין, שזה משירח, הכנה מדי פטור? האם במקרה כזה אין צער חוותה והוא יהיה פטור? וכי תימה הכי נמי? ואם תרצה לומר שאכן כך הדין, והתניא, והרשנינו בברייתא, רבי שמעון בן יהודה אומר, משום רבי שמעון, אונס אינו משלם את הצער מפני הפכנו דף שסופה להצטער תחת בעלה. ועל כך אמרו לו חכמים, שזה תנא קמא של המשנה שלנו, אינו דומה נבעלת באונס לנבעלת ברצון. הוא מסביר רש"י, שאם נאמר כהסבירו של אבו עדי שמואל, שהצער הוא חיבוט על גבי קרקע, אז לא מובן את דעתו של רבי שמעון, וכי סופה של האישה להיחבט על גבי קרקע תחת בעלה? אלא אמר רב נחמן, אמר רבא בר אבוה, הצער המדובר זה צער של פיסוק הרגליים. וכן הוא אומר, פסוק ביחזקאל, שמדמד בני ישראל שעבדו עבודה זרה לאישה זונה, אל כל ראש דרך בנית רמתך, ותתאבי את יופייך, ותפסקי את רגלייך לכל עובר, ותרבי את זנותייך. מקשה על כך הגמרא, אי אחי, אם כך, אז מפותה נמי. גם במפותה קיים הצער הזה של פיסוק הרגליים. ולמה אמרה המשנה שרק האונס חייב לשלם על הצער הזה? עונה על כך, אמר רב נחמן, אמר רבא בר אבוה, משל דמפותה למה הדבר דומה? לאדם שאמר לחברו, קרא שיראים שלי ויפטר. אני נותן לך רשות לקרוא את הבגד משי היקר שלי, ותהיה פטור מלשלם עליו. וכך גם המפותה מוכלת למפתה על הצער. מקשה על כך הגמרא, שלי? דאבו ענין הוא. הרי הצער הוא לא שלה, הרי הוא שייך לאביה, שהרי כל שבח נעורים שייך לאביה. אז איך היא יכולה למחול על זה? אלא אמר רב נחמן אמר רבא בר אבוה, זה לא שלמפותה יש צער והיא מוכלת אליו, אלא בעצם אין לה צער. שכך פיקחות שבהם בנשים אומרות, מפותה אין לה צער. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת? ואקא חזינא דאיתלא, הרי במציאות אנחנו רואים שכן יש לה צער. עונה הגמרא שהצער שיש למפותה הוא צער מאוד קל שאין משלמים עליו, והיא מביאה על כך שלוש דוגמאות. אמר אביי, אמרה לי אם, האומנת שלי סיפרה לי, שהצער שיש לבתולה הנבעלת לרצונה זה כמי חמים אל על רישא דקרחא, כמו מים חמים על ראש קרח. רבא אמר, אמרה לי אשתי שהיא בת רב חיסדא, שהצער הזה הוא כי ריבדא דקוסילתא, כמו ניקור המחט כאשר מקיזים דם. רב פאפא אמר, אמרה לי אשתי שהיא בת אבא סורה, שהצער הזה דומה כי נהמה אקושה בחינכי, כלחם קשה שגורר את אחיך, כמו שהקשה של הלחם שהוא קשה לחך. בעיקרון בשלושת המשלים הוא זהה, שמדובר על צער מאוד קטן בהשוואה להנאה הנלווית אליו. ציטוט מהמשנה, האונס נותן מיד, המפתה לכשיוציא וכו'. ומקשה הגמרא על הלשון הזאת לכשיוציא, האם אשתו היא? מסביר רש"י, וכי אשתו היא כבר שאמרה המשנה שלכשיוציא ייתן לה את הקנס? הרי הוא עדיין בכלל לא התחתן איתה, שהרי אפילו אם הפיתה אותה לשם אישות, ודאי שהיא לא הפכה להיות אשתו, והוכחה לדבר שהרי היא לא צריכה ממנו גט. עונה על כך אמר אביי, אימה, תאמר שכוונת המשנה, לכשלא יכנוס, דהיינו, שהיא ממאנת, או אבי הממאן, או אפילו המפתה עצמו לא רוצה להתחתן איתה, שאז הוא חייב לשלם את השלומי הקנס. וסייעת לתשובתו של אביי, תניא נמי אחי, שכך גם שנינו בברייתא, אף על פי שאמרו שהמפתה נותן את הקנס. זה רק במציאות לכשלא יכנוס, שהרי אם הוא כנס אותה הוא פטור מהכנס, מה שאין כן לגבי את השלומי בושת ופגם, שאת זה הוא נותן מיד. ואחד האונס ואחד המפתה, בין היא ובין אביה, יכולים לעכב שלא להינסה לו. ועל כך שואלת הגמרא, בישלמה נוח לי להבין לגבי מפותה כתיב, נקרא בפנים, אם מען ימען אביה לתיתה לו, כסף ישקול כמוהר הבתולות. אז מלשון הפסוק אין לי אלא שאביה יכול למען. היא עצמה מניין שיכולה למען, תלמוד לומר, אם מען יהיה מען, מכל מקום שגם היא יכולה למען. אלא במקרה של אונס, מכאן אמרה הברייתא, שבין היא ובין אביה יכולים לעכב. בשלמה היא נוח לי להבין שהיא אכן יכולה למען, שהרי כתיב נקרא בפנים, ונתן האיש השוכב עמה לאבי הנערה 50 כסף ולא תהיה לאישה, תחת אשר אינה, לא יוכל שלחה כל ימיו. ומלשון הפסוק ולא תהיה, משמע שזה דווקא מדעתה. אלא אביה מנלן מייחן שגם הוא יכול לעכב. מביא על כך הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, אמר אביי שלא יהיה חוטא נזכר, שהרי לולא האונס האבא לא היה חייב לתיתה לו לאישה, אז לא ייתכן שכאשר מדובר על חוטא דהיינו אונס, הוא יהיה נזכר בכך שהוא לא יהיה תלוי בהסכמת האב. תשובה שנייה, רבא אמר שהדברים נלבדים בקל וחומר, והוא מפרט, ומה מפתה שלא עבר אלא על דעת אביה בלבד, שהרי את הנערה הוא פיתה זה בהסכמתה, ובכל זאת בין היא ובין אביה יכולים לעכב, אז אונס שעבר על דעת אביה ועל דעת עצמה
לא כל שכן שגם היא וגם אביה יכולים לעכב. הוא מפרטת עכשיו הגמרא, מדוע רבא לא אמר כאביי, ואביי לא אמר כרבא. רבא לא אמר כאביי, שכיוון דקה משלם קנס, לאו חוטא נזכרו. שהרי בסופו של דבר הוא לא נזכר, כי הוא צריך לשלם 50 כסף, ולכן למרות שהוא לא תלוי בהסכמת האב, הוא לא נחשב חוטא נזכר. ולכן למד רבא את הדברים בדין קל וחומר. מצד שני, אביי לא אמר כרבא שלומדים את הדברים בקל וחומר ממפתה, בגלל שבמפתה דאי הוא מעצי מעכב, אביה נמי מעצי מעכב, שכמו שהמפתה עצמו יכול לעכב ולא להתחתן איתה, אז הגיוני לומר שגם האבא יכול לעכב את הנישואים. מה שאין כן באונס דאי הוא לא מעצי מעכב, שהרי האונס לא יכול לעכב את החתונה, כי הרי כתוב לא תהיה לאישה אפילו בעל כורחו, אז אולי נאמר שאביה נמי לא מעצי מעכב, שגם האבא לא יכול לעכב את הנישואים. לכן אמר אביי, שלומדים את הדברים מסברה שלא יהיה חוטא נזכר. ואותו עניין מביאה הגמרא תניא אידך, שנינו בברייתא אחרת, אף על פי שאמרו אונס נותן מיד את הקנס, כשיוציא הוא אין לה עליו כלום. כשהוא יגרש אותה, היא לא זכאית לכתובה, ואנחנו לא אומרים שהקנס הוא לא תחת הכתובה, שהרי לא היא קיבלה את הכסף, אלא לאביה הוא נתן את הקנס מיד, אלא כסף הקנס הוא כתובתה, ולכן כך גם יהיה הדין במידה והוא מת, היא לא זכאית לכתובה, כי בעצם כבר קיבלה את זה בכסף הקנס שהוא שילם לאביה. מקשה הגמרא, כשיוציא? מה זאת אומרת? מי מצי מפיק לה? האם הוא בכלל יכול לגרש אותה? והרי כתוב לא יוכל לשלחה כל ימיו. עונה הגמרא, אימה, תאמר, שהברייתא התכוונה, כשתצא היא מרצונה, אין לה עליו כלום. שכאשר היא דורשת ממנו לקבל גט, היא לא תהיה זכאית לדמי כתובה. ומביאה הגמרא את המשך הברייתא, מת, יצא כסף כנסה בכתובתה. רבי יוסף ברבי יהודה חולק ואומר, שיש לה כתובה מנה כדין אישה שהתחתנה בעולה, והיא תקבל את כתובתה בין אם בגירושין, בין אם כאשר היא מתעלמנת. ושואלת הגמרא, במאי כמפלגי? מה נקודת המחלוקת בין תנא קמא לרבי יוסף ברבי יהודה? עונה הגמרא, רבנן סברי, שזה תנא קמא, תמה מה התקנו רבנן כתובה? מדוע חכמים תקנו לשאר נשים שכאשר הן מתחתנות הבעל צריך לכתוב להם כתובה, כדי שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה? כי אם הוא ירצה לגרש אותה, הוא ידע שיש לזה משמעות כספית. לא מצי מפיק לה. וכאן במקרה שהוא נשוי לאנוסתו, הרי הוא לא יכול לגרש אותה בעל כורחה, ולכן לא שייך הטעם שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. ורבי יוסי ברבי יהודה לעומת זאת סבר, שאומנם הוא לא יכול לגרש אותה באופן ישיר, אבל הנמי מצייר לה, עד אמרה היא לא באינה לך. הוא יכול לצייר אותה ולמרר לה את החיים, עד שהוא יגרום לה לומר, אני לא רוצה להמשיך לחיות אותך, אני רוצה גט. ולכן אומר רבי יוסי ברבי יהודה שיש לה כתובה מנה, כדי שהוא יחשוב פעמיים לפני שהוא יגרום לה להתגרש. עד לכאן דף למד ת'.